אז אין פתרון. יש לי שאלה, האם את מבינה שמי שבסוף, תקשיבי, מה את רוצה שאני אגיד לך? תקשיבי, את יושבת, אומרת, תראה, בשכל אני לא מפחדת. ברגש אני מפחדת. האם את מבינה שכל זה... איזשהו תהליך רגשי שכאילו... אמורה להתמיד בסופו של דבר איזושהי התאמה, זה לא... כאילו... בסופו של דבר, כי השכל והרגש באיזשהו מקום כן קשורים. לא קשורים. לא קשורים. שני אויבים הכי גדולים בעולם זה השכל והרגש. מה שזה אומר, זה אומר הפוך. שכחי, אל תנסי לעשות ביניהם שלום. יש להם מיצוי אישי חזק. היה אחד בפייסבוק אמר, לא צריך להילחץ מזה שיש הפכים, צריך לחבר אותם. אני אומר, איפה שאתה רואה הפכים, תפריד אותם, אל תנסה לחבר, תחבר, תסתבך. אתה כמו שהוא יגיד, אתה תגיד הפוך, מה זה? נכון, נכון, אני אומר, תפריד. אם את מנסה לעשות שלום בין השכל לרגש, את תצטרכי לחכות עוד 100 טריליון שנה, וגם אז לא תצליחי. שכחי מזה, אין לזה סיכוי. יש שיטות, אבל זה זמן מאוד מוגבל. למה? יש שיטה בג'וריסטית. חברים, חברים, בשביל זה יש הפסקה. בשביל זה יש הפסקה, תתנו את השיטות שלכם. עכשיו אני מביא את ההסבר שלי, תקשיבי טוב. את איתי? יש שכל, יש רגש. הרגש מושך אותך לפחד, השכל מושך אותך לא לפחד. זהו, מי את רוצה? זהו זה, תבחרי. את שניהם. את שניהם? שרי, איך שאת עכשיו? עכשיו את בשניהם, את גם חצי מפחדת. למה לקטול את השכל? למה, מה אכפת לך? הוא מציל אותך מהפחד, מה אכפת לך? מה יש לך נגד השכל? למה הוא מציק לך? לא, אז תגיד, אני רוצה לפרק את הקונפליקט, לא את שניהם, אין לך בא בשניהם. תקשיבי, יש קונפליקט. אחד אומר לך ככה, אחד אומר לך ככה, את צריכה לבחור צד. אבל... איך היא אמורה להאמין לשכל שלה כשמצד שני כל זמן מטילה בספק כדי לשחרר את האחיזות? היא לא מטילה בספק. כשאני אומר שכל, הכוונה לשאול שאלות. לא, לא יש נזיז. שכחי אחד מסביר לך. מה אני מסביר? אני מסביר שכל ורגש. הרי בסופו של דבר זה אותו דבר וזה וזה, אבל שכל ורגש זה רק שתי מילים. שלצערם אני מסביר דבר אחר, מבחינתי המילה שכל מייצג את האמת האובייקטיבית ורגש מייצג את האמת הסובייקטיבית. מבחינתי רגש, השכל שלה זה גם רגש. אם היא תלך עם השכל שלה עד הסוף, היא תגיע למוחלט. זה רק לבוש, זה לא מצכל ורגש, זה רק לבוש. אני רק מדבר במילים של שכל ורגש, זה לא מצכל ורגש. אם תלך עם הרגש שלך עד הסוף, אתה גם תגיע לאחד, זה לא משנה. זה רק במילים. הרעיון הוא שמבחינתה יש קונפליקט והיא צריכה לבחור צד. מה אני רוצה מעצמי? אני רוצה להמשיך לקטר, או רוצה להיפטר מזה? מה אני רוצה? אתה רוצה להיפטר מזה? תעשי עבודה יסודית ביום-יום. ביום-יום אני מצמדת לשכל, מצמדת לאמת, בהכל. גם שזה לא מוצא חן בעיניי, גם שזה לא מתאים לי, גם שזה קשה לי. אבל זה כאילו יש שני צדדים, איך אני יכולה לשאול מהאמת? האמת היא שאני גם רוצה להגיד לה שאין סיגריה, אבל האמת היא שאני גם יודעת שזה לא בריא. האמת היא שאני לא צריכה לצמד את הפריט, אבל האמת היא שגם... נכון. שגם לא בא לי. נכון, נכון. והאמת היא ש... זה גם יודע. נכון, נכון. והאמת היא שגם בגלל זה מחויב שאני אסבול. ולכן אני לא צריכה לנסות לשנות את זה. ובגלל זה אני תפסיק לסבול. נכון. אבל יש גם... רגע. תסתכלי לאמת בעיניים. האמת היא שיש לי שכל שאומר לי לא לפחד, יש לי רגש שאומר לי כן לפחד, ולכן הם רבים ביניהם, ואני גם חצי מפחד וחצי לא מפחד, וגם סובלת מהקונפליקט. זאת האמת, נכון? אבל ככה, זה המצב, אי אפשר לשנות אותו. זה המצב, זה החוקיות. לא הבנתי איפה הפחד בזה שלא יכולה... אם היית בטוחה... לא, זה מספק אותך. מה? זה לא מספק אותך, כי את לא בטוחה שהבנת נכון את החוקיות. את אומרת, אולי לא הבנתי משהו נכון, אולי גם הרגש יכול לגרום לי לא לפחד, אולי השכל גורם לי לפחד, את לא בטוחה שהבנת החוקיות מספיק טוב. בואי נחזור מההתחלה, אני מסביר עוד פעם. ביום-יום. קשה לך? לקח לה זמן. קשה לך? תגידי לעצמך את מה שאמרת לו. הייתי פה. טוב. בוא נחזור עוד פעם, מההתחלה. את יכולה לפתוח שם? בוא נחזור עוד פעם, מההתחלה. ביום-יום, בפרטים הקטנים, תצמדי. יש לי שאלה. עכשיו יש לך פחד כלשהו, שאמרת שיש פחד, נכון? יש בתוכך שני כוחות, נכון? איזה כוח היית רוצה שנצח במלחמה הזאת? אני רוצה
את רוצה לפחד, יש לי שאת רוצה לפחד, אם כן, אין שאלה, נכון? את לא רוצה לפחד, יפה. יכול להיות שאת רוצה, אבל את יותר לא רוצה. 51% את לא רוצה לפחד? לא רוצה. עכשיו, לא, את לא רוצה, את רוצה או לא רוצה? לא, כי אם... לא רוצה לפחד, עכשיו, יש לך השכל, מביא לך לא לפחד, והרגש מביא לך לפחד, נכון? מי את רוצה שינצח? השכל או הרגש? יפה. מה שאת צריכה לעשות זה לתת לו עוד כוח. ביום יום, ביום, את צריכה לתת לו עוד כוח כדי שהוא יהיה מספיק חזק. אבל הבעיה, ככל שאני נותנת לשכל יותר כוח, הרגש בכל זאת בא. זאת בעיה אחרת? מסקנה? מה אומרים? מה שלא הולך עם כוח? מה עושים? יותר כוח. יותר כוח, בדיוק. אבל זה מה ש... אז הרגש הרובוט? מה? אז הרגש הרובוט יותר כוח. אז זאת יותר כוח. אבל יש לנו שחוד, מה שאת מה... עד שאחד מהם ימות. אבל אליה, יש לי... זה משהו קטן שאני חושב שהבנתי עכשיו. זה מה שהיא רוצה כרגע שיקרה, אבל באמת. מדהים. לא, אל סתם את הלך שם. רגע, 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 מה הבנת? מה הבנת? מה אני מסביר? יש שכל? כן. יש פחד, יש שכל. יש פחד, הנה פחד. עכשיו, יש שכל, יש רגש. הרגש מושך אותך לפחד, השכל מושך אותך לאין פחד. תחליפי את זה לאמת אובייקטיבית, תחליפי את זה למה שאת רוצה, רק תגדירי את זה לשניים. יש, אני בלי אמונה, זה אין פחד, בלי אמונה יש פחד, לא משנה איך שתרצית, תגידי את זה. עכשיו, מי את רוצה שנצח במלחמה הזאת? אם את אומרת, טוב לי שיש מלחמה, אין שאלה. אם את אומרת, אני רוצה שהמלחמה תמשיך, אין שאלה. אם את אומרת, אני רוצה שהרגש, ששניהם יהיו 50-50, גם אין שאלה. אם את אומרת, לא, אני לא מוכנה, אני רוצה שהשכל ינצח, מסקנה, מה, למה הוא לא מנצח? כי הוא חלש. מה זה אומר האופרטיבית? ביום יום, לחזק אותו. ביום יום, ביום יום, בדברים הקטנים, ביום יום לחזק אותו. להפעיל את השכל 100 פעם, את אומרת משפט, לפני שאת אומרת אותו, את חושבת 3 פעמים, עכשיו תחשבי 300 פעם. חזקי אותו. למה, מדוע, אמת, לא אמת, קחי... דבר בסיני, תנסי לפצח אותו עם השכל. קחי תרגילים במתמטיקה, תנסי לפתור. השכל יעבוד. שכל יעבוד, יעבוד. קחי שחמט, צחקי. שהשכל יתחזק. שהשכל יהיה יותר חד, שיצפה מהלכים. מפה, משם, משם, מפה. קחי דברים מורכבים, קחי דברים מורכבים ותנסי לפצח אותם. קחי לדוגמה, נגיד, ערוץ סביבה, ותנסי להבין למה זה מעניין. זה הרבה יותר קשה. זה הרבה יותר קשה, זה הרבה יותר קשה מאשר להבין למה דבר אחר. כדורגל, לא ריבה. כדורגל, תנסי להבין. טוב, מה הבנת? תני סיכום, מה הבנת? אני הבנת. רגע, ואם את מרגישה שאת לא מסוגלת לגרום לשכל להתחזק, את אומרת, אין, לא יכולה. אם את לא יכולה, אז נדפק, קצה מאש. אבל דרך זה אני כאילו, אני... אבל אם באמת היית חושבת שאת לא יכולה, אז היא תאמרת, טוב, לא יכולה, מה לעשות? לא, אבל אני מרגישה שאני יכולה לשנות. אז הנה, אני מסביר לך איך לשנות. תסבירי מה הבנת. אני חושב שאני... לקחת את השכל עד הסוף, לא אמרתי לך עד הסוף, את מוסיפה דברים שלא אמרתי. המילה עד הסוף, לא הזכרתי אותה פה כמעט בכלל היום. לא אמרתי לך עד הסוף, אמרתי לך לחזק, לחזק. עכשיו, למה היא אמרה עד הסוף? כי היא כבר מנסה למצוא לצע פתח מילות. כי אומרת, אני מבינה שאני צריכה לקחת... מה? היא, למה את אומרת שאת רוצה עד הסוף? קודם כל, זה נכון. למה להגיד שהיא מנסה למילות? היא רוצה להגיד את האמת, היא רוצה להגיד עד הסוף. את אומרת, עד הסוף, זה כדי להגיד, טוב, בכל מקרה אני יכולה עד הסוף. אז מה צריך? לא, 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 אני לא אמרתי ללכת עם השכל עד הסוף. אסור לך ללכת עם השכל עד הסוף. אבל איך שאת אומרת ללכת עם השכל עד הסוף, את אומרת בכל מקרה לא יכולה, לא צריך להגיד. קצת יותר ממש בסיכום, יש. תבדקי, מה אני עושה? אני דוגמה, נגיד שיש לי איזו שאלה, התלבטות, אני חושבת על זה 5 דקות, אני אחשוב בשעון 6 דקות. זהו. עד הסוף, אדם, אני לא יכולה עד הסוף. שבע דקות. 8 דקות. 9 דקות. עד הסוף. אני אתעסק עם זה לסוף החיים. לא משנה, את... יש לך, תקשיבי, זה חוקי המשחק. זה חוקי המשחק. יש פחד, תלכי לשכל, לא תפחדי. תלכי לרגש, אתם תפחדי. זה חוקי המשחק. את רוצה שהשכל ינצח? תחזקי אותו ביום יום. אם אין לך אפשרות, אז אין שאלה בכלל. אין אפשרות, אין אפשרות. למרות שגם אם אין אפשרות, אולי יש שאלה, אולי החוקים לא נכונים, אולי החוקים אחרים בכלל. שמעתם, שמעתם, כי אם אתה בטוח שאין אפשרות, זה עדיין אתה לא מתייאש, כי אתה אומר, אולי לא למדת את החוקים נכון. אולי זה לא נכון, אולי גם בצד הרגש אני יכול, אז לא רק את החוקים, אז זה בסדר. אבל אם אתה בטוח,
אז זה אותו דבר, אז תפעיל את השכל כדי להבין את החוקים, זה לא משנה. הרעיון, תני את הסיכום. מה הבנת פרקטית? הבנתי את החוקיות בעצם, שכל שאני נגיד בעצב מסוים, אז ככה הוא... כמו שאני חושב את העצב, אז ככה הוא יותר דומיננטי. ומה זה אומר פרקטית? מה את צריכה לעשות פרקטית, אם את רוצה? מה לעשות? לחזק את הצד ש... איך לחזק? אוקיי, את הצד ש... את הצד שאני רוצה שינצח, מה? נכון, נכון, לא את השכל, אל תחזקי את השכל, את הצד שאת רוצה שינצח. כי אם לדוגמה את רוצה כן לפחד, אז אל תחזקי את השכל. כל פעם שעברו לך שכל, תגידי לא צריך. כן, שאלה, איזה צד את רוצה? הבנת? אבל זה מה יש. זה מה יש. זה החוקים. זה חוקי המשחק. זה החוקים. השכל, את רובוטית, לא מפחדת. רגש, את אנושית, בן אדם, לבבית, מפחדת. מה את רוצה? זהו זה. תבחרי. זה מה יש. ככה ככה. זהו. הבנת? מה הבנת? אוקיי, גם משהו. אוקיי, שאלות על הנושא הזה? אני רוצה להגיד, הבנתי. אתה תמתין. רק פתחה, אתה על הרצפה, אתה אדם נחות. תמתין עוד קצת. אם היא מזדהה יותר עם האין שכל שלה, אוקיי, אם בשכל שלה היא חברה ג'וק, והיא מזדהה יותר עם האין שכל שלה, זה לא... החלפת לנו רק את השכל, את המילה רגש החלפת לשכל, ואת המילה שכל החלפת לאין שכל, נכון? לא, רק שנבין, בסדר. לא, שנבין מה, באיזה מושא, עכשיו היא לקחה את המילה שכל ורגש, החליפה אותה, היא אומרת, השכל זה האין שכל, והרגש זה שכל. בסדר, רק שנבין מה זאת אומרת. אוקיי, אז? אז אם היא כביכול מזדהה עם זה שאין באמת ג'וק, זה לא משנה, זה לא משנה, תקשיבי, תקשיבי. כשיש ג'וק, בסופו של תהליך, בוא נסביר את זה ככה. בסופו של תהליך, כשיש ג'וק, הסיבה היחידה שהיא מפחדת, זה לא בגלל השכל וזה לא בגלל הרגש. זה בגלל שהיא לא רוצה שיקרה לה דבר רע. עכשיו זה חוקי המשחק. יש לך רצון, יש פחד. לא רוצה פחד, צריך לבדל את הרצון. תבחרי. עם רצון, בלי רצון. זהו, זה לא משנה, שכל רגש. בסוף, בסוף, בסוף. והוא אומר שלא בכל קצור יש פחד. בסדר, גם יכול להיות. לא, אני... יכול להיות. תקשיב, אני אתן את התיאוריה שלי, אחר כך תשאל את השאלות שלך. קודם כל נסביר את התיאוריה שלי. התיאוריה שלי אומרת שאתה מפחד, כי אתה לא רוצה שיקרה לך דבר רע, ודבר רע זה שאתה לא רוצה שזה יהיה נגד רצונך, כי אם אין לך רצון, זה לא יכול להיות נגד רצונך.